למישהו יש מתן? יש לי פה קרייסס. קרייסס? כשאתה בלב מדבר, בלי מימייה ובלי מכה, זה קרייסס. זה קרייסס, קרייסס. אתה כלוא בסאונה יבשה, נחנק מחום וגם בושה, זה קרייסס. זה קרייסס, קרייסס. אם איחרת אתה טיסה, לחתונה של עצמך, זה... וואחד, קרייסס. שמור את הקרייסס, לקרייסס. הבנת? אני לא חושב. שים לב, בנות, אם הקבצים יורדים לאט, מה פתאום? אם נחנקים מהסלט, נו בן השקט. אם האחמר פתאום שובר, לא קרייסס. אם הנסדק מתרסק, כן קרייסס. אתה נראה לי קצת איתי, אז אני שוב שווה אומר, שמור את הקרייסס לקרייסס. הבנת? אז אל תגיד יותר, זה קרייסס. End the crisis situations. The new Samsung Galaxy Note, with its all-day battery, Bluetooth S Pen, and more powerful performance than ever. יש לי מישהו מתן? זה בהול. בהול. The new super powerful Note, Samsung Galaxy Note 9.